אז ראיון עם דפי וספייס יש לנו. סיימנו קודם. וקטעים החזרה גנרלית יש לנו, אז נראה לי שסיימנו, לא? סוג של, כאילו. כן, כן, סיימנו, סיימנו. טוב, אני רק לך לעשות פיפי. טוב? די, נגמר הסילומה. פיפי! היי! אהלן. רוצה לקבל אייטם אמיתי? חברות, קבלו את הכוכב האמיתי של שני ויכחולים. פה כדי שהמצלמה לא תאהב אותך. שכחת? כן. צריך לגרום לדף וספייס להבין שיותר נכון אין תדמיתית לדחות את היציאה של הקליפ כדי שאני אחזור להיות דודו וגל גדות ייעלם. וואו, נכון. מה? יש לי ולאם הם נשואים היום. ידעתי שאתה